אדם שכובש את כל רצונותיו למען רצון בוראו, אוטומטית, הקדוש ברוך הוא מבטל את כל רצונותיו כביכול למען אותו האיש. בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצונו מפני רצונך. בשביל זה תראו שבזוהר הקדוש מובא שרבי שמעון בר יוחאי אומר שהצדיק יכול לגזור גזרות והקדוש ברוך הוא מקיים, ברור עולם גוזר גזרות והקדוש ברוך הוא והצדיק מבטל. כביכול אומר הזוהר וגם חז"ל אומרים את זה בגמרא, כתוב בפסוק אלוהים מושל באדם וצדיק מושל יראת אלוהים. עוד הפעם, אלוהים מושל באדם וצדיק מושל יראת אלוהים. אומרים חז"ל, אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו. מפחיד להגיד את זה. מה מפחיד? אלוהים מושל באדם. מי מושל באדם? אלוקים. וכביכול מי מושל באלוקים? וצדיק מושל יראת אלוקים. שהוא גוזר גזרה והקדוש ברוך הוא חייב לקיים. הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה חס ושלום רעה והוא מבטל. הבנו כוח? זה צדיק. יעקב אבינו צדיקו של עולם, האבות הקדושים, מרכבה לשכינה, כל מציאותם היא רצון השם, אין להם כלום מצד עצמם, לא מעניין אותם מעצמם, מוכנים למסור נפש, מוכנים לתת את כל מה שיש להם למען רצון יוצרם. זה הצדיקים.